הסיפור השני הוא סיפור על מטבע. המטבע הזה. ערב שבת האחרון היינו בסיומו של חילוץ שערך 30 שעות של ילד בן 9. הצוות של אמיר הוביל את החילוץ בקצה המנהרה הצרה, מתחת, שתי קומות מתחת לפני השטח, הייתה שורה של חיילים, אני רואה אותם פה, יושבים כמעט באותו סדר, ובקצה היה פרמדיק. הייתי לידו כשהוא פינה את גושי הבטון שכיסו את הילד וניגש לטפל בו. אני מכיר את הפרמדיק הזה, חייל שלנו, שאיבד את הבת שלו בתאונה לפני שנתיים. כשהוא ליטף ברכות את השיער של הילד על החוד, וכשהוא החדיר לו אינפוזיה בבריד, בבריד הקטן של הזרת פה, הוא הרגיע אותו. ומלמל אליו, בשפה שכל הילדים בעולם מבינים. ואז התחיל תהליך החילוץ שנראה כמו לידה. הוא היה קשה ופיזי, מלווה בקריאות עידוד. בסופו, כשחולץ הילד מסבך הברזל והבטון ויצא לאוויר העולם, לחיבוק גדול, היו דמעות בעיניים של כולנו. כשיצאנו מהמנהרה, ניגש הדוד של הילד לאותו פרמדיק ונתן לו מטבע. זה מטבע פשוט, הוא לא שווה הרבה כסף. אבל על פי ההסבר שלו, המנהג המקומי שם הוא לתת את המטבע הזה לאישה יולדת. אבל כשהלידה היא לידה קשה, מעניקים אותו למיילדת.